בכתביהם של סופרים יוונים כמו פולטחוס, דיוגנס לאירתיוס ואחרים, הוא נזכר בעיקר כפילוסוף. אבל מתוך שלל הכותרים של החיבורים הפילוסופיים שמיוחסים לו, נותרו שרידים רק מחיבורו על הצמחים, וגם זה רק בתורגומים לסורית, ומפירושו לפילוסופיה של אריסטו הגיעו לידינו רק פרגמנטים מעטים, אף הם בתרגום לסורית. החיבורים ההיסטוריים שלו שרדו בשפת המקור, כלומר ביוונית, בפרגמנטים מפורטים למדי, יש לנו חלקים מהאוטוביוגרפיה שלו, קטעים מתוך חיבור על אורחות חיים, הביוגרפיה של הקיסר אוגוסטוס, שממנה השתמרו קטעים הסוקרים את תקופת ההתבגרות של אוקטביוס, מי שלימים יהפוך להיות אוגוסטוס, ועד שנת 44 לפני הספירה, שזו שנת הרצח של יוליוס קיסר, ואז גם את התגובות של אוקטביוס לרצח קיסר, ותחילת האימות שלו עם מרקוס אנטוניוס. וגם 143 פרגמנטים מיצירתו החשובה ביותר, ההיסטוריות, שהכילה 144 ספרים, והחיבור הענק הזה תיאר את תולדות העם, את תולדות העולם לזמן, מזמן האימפריות של אשור ומדי ועד ימי אוגוסטוס. אז אני לאחרונה עסקתי בתרגום לעברית של כל הקטעים האוטוביוגרפיים של ניקולאוס, ותכף אספר לכם מה נמצא שם, וגם אציג בפניכם קטעים מובחרים מהתרגום. אז לפני זה אני רוצה להקדים ולומר שהמידע מן הקטעים האלה שתרגמתי, שהם על הערכים של ניקולאוס, על ההרגלים שלו, על מנגנוני החשיבה שלו, כל מיני דברים, כל המידע הזה יכול לסייע להעריך נכונה את אמינות דבריו של ניקולאוס על היהודים ואת המטרות שלו. כל אלה סוגיות ששנויות במחלוקת בחקר התקופה, כי מצד אחד ניקולאוס הוא עד ראייה לרבים מהמאורעות של ימי אורדוס, ועל אחרים הוא ידע ממקור ראשון, אבל מצד שני הוא שירת את אורדוס, ומטבע הדברים ניקולאוס חשוד על הסף כינתה לפאר את השליט שלו, ולהפחית בערכם של מתנגדיו, כלומר בני השושלת החשמונאית שהודחו על ידי אורדוס. את המידע על השליטים החשמונאים, שרובם פעלו מספר דורות לפניו, ניקולאוס קיבל מסופרים שקדמו לו, או ממקורות שבעל פה. אז כפר יוספוס הצביע על הבעייתיות שבהסתמכות על דבריו של ניקולאוס להבנת ההתרחשויות, משום מעורבותו האישית ומעמדו כדמות בחירה ומשפיעה בחצרו של הורדוס. היו לו הרבה מאוד סיבות להטות את המידע שעמד לרשותו, וכך אומר יוספוס. כותב תמיד ניקולאוס את ספרו בדרך זו, שכן, מאחר שחי במלכות הורדוס וישב איתו בכפיפה אחת, כתב את חיבורו מתוך חנופה וכדי לשרתו. והוא נוגע רק בדברים שהביאו לו תהילה, ומשווה פנים הפוכות לדברים רבים שאינם צודקים כגלוי לכל, ושוקד להסתירם בכל הדרכים. שהרי הוא לא חיבר ספר דברי הימים בשביל שאר בני אדם, אלא עשה אותו לשמש את המלך. אז למרות ההזרה הזאת, יוספוס לא נמנע להישען על ניקולאוס כמקור עיקרי לתולדות ישראל, לפרק זמן של כ-180 שנה שבין ימי אנטיוכוס אפיפנס לאכילאוס בספרו המלחמה היהודית, ובספרים תדווה ודיות זין בקדמוניות היהודים. אז כבר שנים רבות מקובלת במחקר הדעה כי ניקולאוס אכן תיאר את הורדוס ברוח אוהדת, למעט את שנותיו האחרונות, ואת החשמונאים מתוך עוינות רבה. יש גם שמצביעים על ההשתקפות של הגישות האלה, כבר שוב וגם בתיאורים של יוספוס, על אף שהיו לו מגמות שונות לחלוטין מאלה של ניקולאוס. חוקרים לא מעטים השתמשו בכך כדי לתאר כליל את החשמונאים מהאשמות שיוספוס מטיח בהם, אחרים ניסו לרקח פה ושם את התמונה ההיסטורית העולה מדברי יוספוס, ורבים עוד יותר, הגם שהיו מודעים לעוינות המגמתית של ניקולאוס, קיבלו את דבריו כמות שהם.
עכשיו אני חוזרת לדמותו של ניקולאוס. הוא נולד בדמשק בשנת 64 לפני הספירה לערך. אנחנו יודעים את זה כי במות הורדוס בשנת 4 לפני הספירה, לפי האוטוביוגרפיה, הוא היה כבן 60 שנה. הוא נולד למשפחה מכובדת, ככל הנראה אוטוכטונית ומיובנת. אביו נסע במשרות ציבוריות שבהן הפגין מיומנות רבה ברטוריקה, הוא התעשר מעיסוקיו השונים ודאג שבניו, ניקולאוס ופטולמיוס, יקבלו חינוך יווני מעולה, שבמקרה שלנו זה אומר בעיקר לימודי רטוריקה. המידע הראשון שבידינו על הזיקה בין ניקולאוס לשליטים, מוסר כי הוא שימש כמחנך לילדים התאומים של מרקוס אנטוניוס וקליאופטרה, המאהבת שלו, שנולדו בשנת 40 לפני הספירה. ייתכן שזה היה במצרים בעוד הוריהם בחיים, אבל יותר סביר שזה קרה ברומא לאחר מותם של ההורים ובהזמנתה של אוקטביה, שהיא האלמנה הלגיטימית, החוקית של מרקוס אנטוניוס ואחות אוגוסטוס. בכל אופן, מי שמוסר את הפרטים האלה הוא סופרוניוס, שכתב בין סוף המאה השישית לתחילת המאה השביעית לספירה, ולכן בכלל לא בטוח שמה שהוא מספר נכון. לא ידוע לנו באילו נסיבות פגש ניקולאוס את הורדוס לראשונה. יש להניח שהייתה להם הזדמנות ליצור קשר ראשוני כבר בשנת 20 לפני הספירה, במהלך מסע בסוריה שבו ליווה ניקולאוס את אוגוסטוס כחלק מפמלייתו, והורדוס בא לברך את הקיסר לשלום. האזכור המפורש הראשון לקשר בין ניקולאוס להורדוס נוגע למסע לאסיה, לאסיה הקטנה, בהשתתפות אגריפה בשנת 14 לפני הספירה, שבו שניהם נטלו חלק. והיו שהציעו שפטולמיוס אחי ניקולאוס שירת לפניו אצל הורדוס והציע לאחיו להצטרף לחצר. מכאן ואילך הפרגמנטים שבידינו מספרים על פעילותו של ניקולאוס כמזכירו, שגרירו, איש סודו של הורדוס, וכמי שפעל כמגשר בינו לבין בני משפחתו, ובעיקר הוטלו עליו תפקידים דיפלומטיים, יישוב סכסוכים בתוך הממלכה ההרודיאנית, ובינה לבין גופים מדיניים מחוצלה, ובעיקר עם הקיסר. ניקולאוס לא רק מילא תפקידים בחצרו של הורדוס ובשירותו, כי אם גם היה ידידו האישי. השניים הרבו בשיחות ודיונים פילוסופיים ובענייני רטוריקה והיסטוריה, ואתם מבינים ש... כל זה חלק מהתמונה החיובית שניקולאוס מנסה לצייר או לייצר של הורדוס, שהוא היה אדם בעל רקע עשיר ואדם מעניין, לכן הוא חבר שלו. אבל אין ספק שלניקולאוס הייתה השפעה רבה על המלך של ארץ ישראל. המשימה האחרונה שמילא ניקולאוס הייתה מיד לאחר מותו של הורדוס, הוא ליווה לרומא את בניו של הורדוס למפגש עם אוגוסטוס, שבו קבע הקיסר את סדרי הירושה וחלוקת הממלכה. לא ידוע בבירור היכן או כיצד בילה ניקולאוס את שנותיו האחרונות, ככל הנראה הוא חי ברומא, היה מנותק מענייני הציבור ולא ניהל קשרים עם האישים המרכזיים בבירת האימפריה. אז האוטוביוגרפיה שחיבר ניקולאוס תורמת להכרת הסוגה האוטוביוגרפית באופן כללי. זו סוגה שנהייתה, נגיד, באופנה באותה תקופה. למשל, הקיסר אוגוסטוס בכבודו ובעצמו חיבר אחת משלו. יוספוס, ככל הנראה, בהשראת ניקולאוס, גם חיבר את האוטוביוגרפיה שלו. אבל האוטוביוגרפיה של ניקולאוס היא הראשונה שנכתבה ביוונית, שממנה הגיעו אלינו פרגמנטים של ממש. עכשיו, יש השערות שלא ניקולאוס כתב את תולדות חייו, אלא שאחיו טולמיוס הוא זה שדיווח על קורות ניקולאוס. השערה אחרת היא שמעריץ נוסף כתב את הביוגרפיה של ניקולאוס. ויש גם גישה משלבת שמציע שהיה מעריץ שנשען על אוטוביוגרפיה שעבדה,
שניקולאוס באמת חיבר, ומתוך בסיס זה יצר דיווח משל עצמו. מה שהניע את ההשערות האלה בעיקר, זה השימוש בגוף שלישי יחיד כדי לדבר על ניקולאוס. אבל זה לא מאוד מפתיע, ויש טובים לפניו שדיברו על עצמם בגוף שלישי יחיד, למשל יוליוס קיסר, וגם אצל היוונים, טוקידידס, קסנופון, פוליבוס, פוליביוס, לא, זה לא משהו חדש. כך או כך אפשר להתייחס לפרטים שהגיעו לידינו כמשקפים את תפיסותיו של ניקולאוס. השרידים מן החיבור חושפים פרטים על משפחתו של ניקולאוס, האופן שבו חונך, ההתנסויות הספרותיות והפילוסופיות שלו, המהלכים המדיניים שבהם הוא התגאה, ההסברים שלו למצבים שאליהם נקלע, וגם למעלות ולאורח החיים שהוא התפאר בהם ועודד אחרים לאמץ. אז גם אם מדובר בביוגרפיה וגם אם באוטוביוגרפיה, הסוגות האלה, שתיהן מאפשרות חופש פעולה גדול לכותב. באמצעותן אפשר להציג דוגמאות של איך ראוי שאדם יתנהל וממה ראוי שיתרחק. למשל, דמויות חיוביות בעלות קווי אופי ראויים הן מודל לחיקוי, לעומת זאת דמויות עם תכונות שליליות זוכות ליחס של גנאי ובדרך כלל מוצגות ככושלות, כך שהן מהוות סוג של תוכחה ומודל של מה שממנו צריך להימנע. בנוסף לכך, האוטוביוגרפיה מאפשרת לכותב להציג את עצמו באור חיובי, ומשמשת כלי לקידום אג'נדות או למתן הסברים אפולוגטיים. במקרה של ניקולאוס, הוא נאלץ לתרץ, אפילו שהוא לא מצהיר על כך במפורש, אבל זאת הדינמיקה של כל מה שהוא מספר, הוא מתרץ את קרבתו להורדוס, שליט ששמו הרע הלך לפניו, ובשלב מאוחר יותר, את הריחוק מענייני החצר שאפיין את אחרית ימיו. לשם כך, ניקולאוס פאר את עצמו, הציג את מעלותיו וגם הדגיש כי הוא הקפיד על אורחות חיים פילוסופיים שהיו מנוגדים לאורח החיים של הסובבים אותו. הוא הרבה להצביע על מידת עצמאותו, על פשטות הליכותיו ועל הדמויות החיוביות שאותן הוא העריך ושאימן נהג לבלות. במקביל, הוא גם משך את תשומת הלב לקשריו עם מקבלי החלטות שייחסו חשיבות למעורבותו בענייני מדינה, שמעו לרצותיו ונענו לבקשותיו, וגם הבליט כיצד באמצעות כישוריו הרטוריים ומאמציו הרבים הוא השפיע לטובה והסיט את בני חצרו של הורדוס מדרכיהם הרעות. ונראה בבירור כי ניקולאוס השתדל למנוע מקוראיו לראות בו טיפוס שלילי, בגלל הסביבה שבה פעל. עכשיו אשאיר לניקולאוס את הבמה, שיציג מעצמו את מה שנראה לו הכי חשוב. מדובר בקטעים נבחרים שמדברים, שמציגים אותו מתקופת חינוכו ועד משימתו האחרונה עבור בית הורדוס. אוקיי, אז על חינוכו אנחנו לומדים עוד כמה עניינים, אבל בעיקר כזה. יליד דמשק זה זכה לחינוך ייחודי, מכיוון שאביו להוט היה לכך, שכן הוא, אביו, השיג גם עושר וגם הערכה הודות לחינוך כזה. ניקולאוס עלה אפילו על אביו בתשוקה ללא גבול להשכלה. הוא ניחן במיוחד בטבע בלתי רגיל, עד כדי כך שעוד בטרם הצמיח זקן, הוא נודע לתהילה במולדתו והתעלה על בני גילו. הוא התמסר ללימודי לשון, בכך הוא לא נפל מאיש, ובעזרתם ללימודי שירה על כל סוגיה. הוא גם חיבר טרגדיות וקומדיות מעולות, מאוחר יותר הוא חיזק ושכלל את כישוריו ברטוריקה, במוזיקה, בעיונים מדעיים ובפילוסופיה על כל ענפיה. גם נתקעה לי המצגת. אוקיי, עכשיו הוא קצת טעימה מהאורחות החיים שלו. ניקולאוס התנסה בעצמו בכל הדרכים שהוא עודד לחיות על פיהן. הוא הוכיח שהוא חף מתאוות הרכוש ושאף למעשים הנאורים ביותר.
הוא גם לא עירב את עצמו במעשים שיש עימן בזיון משום תאוות רכוש. הוא בז לחלוטין להנאות החיים, מה שיכול היה להיות די מפתיע, בהתחשב בכך שהוא בילה לעתים תכופות עם מלאכים ומנהיגים, שכן הוא היה מטבעו בעל אופי סקפני והתנגד להנאות. הוא החשיב כמשועבדים את אלה שנכנעו לתענוגות, ותמיד העריץ עצמאות ופשטות. ובכל זאת, במצבים הדורשים להקרין נדיבות, הוא לא היה קמצן, כך שלא יתפס כמשועבד לכסף. אילו היה צורך במאמצים או בהתמדה, ניקולאוס היה נחוש מכולם, והיה כך לא רק בצעירותו, אלא גם בזקנתו. ואם סכנה הייתה מאיימת מפני אויבים או מליסטים או בגלל מחלה או שערה בים או מכל סיבה אחרת, הוא היה אמיץ עד כדי כך שתמיד היה גורם לאחרים, השותפים לו בסכנה, לאזור אומץ. באשר לצדק, הוא היה חף ממשוא פנים וחסין בפני חנופה, עד שהחזיק מעמד מול לחצים שאנשים בעלי השפעה הפעילו עליו לפעמים בזמן שישב בדין, ולא סטה מן הצדק. רבים בחרו בו כשופט ובורר, מכיוון שצדקתו נודעה לכל. בנוגע לחוזים או להסכמים בין אנשים פרטיים שבהם ניקולאוס היה מעורב, איש מעולם לא בא אליו בטענות, אפילו לא מתוך אישות. בזכות הגינותו, גם לא היה צורך להביא עדים נגדו או לספק חוזים כתובים, כי הוא תמיד קיים את מה שהוא התחייב אליו. עכשיו, איך הוא עבר מפילוסופיה להיסטוריה ועל הקשרים שלו עם הורדוס? הורדוס שוב חדל מהתלהבותו מן הפילוסופיה, כפי שקורה רבות לאנשים הנמצאים בעמדות שררה, בגלל העניינים הטובים והרבים המסיחים את דעתם. נפשו שוב חשקה ברטוריקה, והוא כפה עם ניקולאוס לתרגל עמו רטוריקה. הם התאמנו בכך יחדיו. ואז אחזה בהורדוס תשוקה לעיסוק בהיסטוריה, כאשר ניקולאוס הילל את התחום כהולם איש מדינה יותר משאר כל תחום לימוד אחר, וגם אמר שיועיל למלך לחקור את המעשים וההישגים של קודמיו. מכיוון שהורדוס התמסר לכך במרץ, הוא העיץ בניקולאוס שיעסוק גם הוא בעניינים היסטוריים. ניקולאוס הסתער במלוא הכוח על התחום, קיבץ את כל ההיסטוריה ונטל על עצמו עבודה ענפה שלא הייתה כדוגמתה. לאחר זמן רב ועבודת פרך, הוא השלים אותה. ניקולאוס אמר שאילו אוריסטאוס היה מאתגר את הרקלס במשימה שכזו, הוא היה מתיש אותו לחלוטין. לאחר מכן, כאשר הורדוס הפליג אל קיסר ברומא, קיסר זה אוגוסטוס, הוא לקח את ניקולאוס עמו באונייה, ויחד הם עסקו בפילוסופיה, ובסופו של דבר, משימתו האחרונה של הורדוס, של ניקולאוס. כאשר היורש אכילאוס הפליג לרומא, כדי לאשר את מלוא השלטון עם האחים האחרים, הוא קרא לניקולאוס שיפליג יחד עמו. אף שניקולאוס כבר החליט לפרוש מחיי ציבור, שכן הוא היה כבן 60 שנה. אז ניקולאוס הצטרף להפלגה, והוא מצא בכל מקום רבים שהאשימו את אכילאוס. מצד אחד היה האח הצעיר שהתחרה על המלוכה, מצד שני היו כל קרובי המשפחה שהביאו האשמות נגדו, גם מבלי לתמוך בבן הצעיר. גם הערים היווניות שהיו כפופות להורדוס שיגרו שליחים וביקשו מקיסר את, את חירותן. וגם כל העם היהודי מתלונן על 3,000 האנשים שנפלו בקרב, והעריך שעדיף להיות תחת שלטונו של קיסר, ואם לא, אז תחת שלטון האח הצעיר. מי שהצירו על הדברים האלה, נרתם ניקולאוס להגנתו של אכילאוס, הוא הצליח קודם במאבקו מול בני המשפחה, ואחר כך מול הנתינים היהודים. אך את המאבק מול הערים היווניות הוא לא ראה כראוי, והמליץ אכילאוס שלא להתנגד לתשוקה שלהם לחירות, שהרי השליטה בכל השאר תספיק לו. באותו אופן, הוא גם לא ראה לנכון לייצגו מול אחיו בשל החיבה לאביהם המשותף. ואז קיסר בא לידי החלטה באשר לעניין כולו, לכל אחד מהילדים נתן חלק בממלכה וחצי ממנה לאכילאוס. גם לניקולאוס הוא גמל כיבודים. ובכך אני סוגרת את הטעימה מתוך מה שניקולאוס מספר על עצמו, ואני מקווה שזה נתן לכם חשק לשמוע ממנו פרטים נוספים. אז תודה רבה על ההקשבה, וחנוכה שמח. תודה רבה, סטפני, הרצאה מרתקת, ואני אשמח בבקשה לכמה שאלות, בסדר, שאלו.
אז גם שאלו כבר שאלה שגם אני שאלתי, הפרגמנטים של ניקולאוס, איפה, איך הם שרדו בדיוק? אז הם שרדו אצל סופרים אחרים, הרבה מאוד מהפרגמנטים ההיסטוריים נמצאים אצל יוסף בן מתתיהו, אבל כל הדברים האחרים מוזכרים אצל סופרים אחרים, שאומרים ניקולאוס כתב כך וכך, אבל לשום דבר לא ממצרים, כל מיני פפירוסים שנמצאו במצרים? לא. לא. ושאלה נוספת, זה האם זה נכתב על ידו, או שזה נכתב בגוף שלישי פשוט? האם הוא כתב לעצמו בגוף שלישי? הוא כתב בגוף שלישי, בגלל זה היו שאמרו שזה לא הוא שכתב. אבל זה משהו שקיים. גם יוליוס קיסר כותב על עצמו בגוף שלישי. מדהים. טוב, אם אין עוד שאלות, אני אשמח בבקשה לעבור ל...